אחד, חכה. חכה את זה, וואי, מתן, וואי. תשכב, תשכב. איפה זה? ראית מאיפה ירו? איפה זה? פשי! הנה. וואי, איפה? לא יודע. לא רואים אותו, אה? איפה תראה אותו? למה השמש מסנוורת? הנה עוד אחד. ירו 2 או 3 נראה לי. מה אתה ירו? איזה חיה, תשמע. ראית איזה יופי את הזה? אתה לא צריך להסביר, אה? איפה עכשיו הנחיתה? זהו. ראית מתי יצא זה ומתי פשי, אה? זמן, חצי דקה. לא. מה לא? חצי דקה. אולי איזה 5 שניות, מה פתאום? איזה יופי, תראה מה זה. הנה, הנה עשן. כן, לעשות. אביב, תרדו למטה, אני אראה לכם את זה. תרדו למטה, למטה! מתן זוז, מתן. אני עוד אעשה אצל צלמנים.